הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב משפחה בזהה? אז שלוש ארבע ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח ביתה? אז שלוש ארבע ולמנוחה. כן, הבוקר בא לעבודה. כן, שלוש ארבע. כן, הבוקר בא לעבודה. שלוש ארבע. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? אסף! בוא הביתה! אסף! בוא הביתה! אוי אוי אוי, כשזה מתחיל זה לא נגמר, זה כמו מגפה, רק הולך ומתגבר.